הפעם הטיפ הוא מתחום הקרניו-סקרלי. הטיפול אליו מגיעים אליי התינוקות עם בעיות בכי, יניקה, ריפלוקס, בעיות שינה, בעיות התפתחות. מה שהטיפול עושה, טיפול הקרניו-סקרל עובד על כל האיזון של מערכת העצבים המרכזית, מהמוח ועמוד השדרה, ולכן הוא אחראי על התפקוד של כל מערכות הגוף. כל מערכת העיכול, שזה כבר מהשליטה על היניקה, מהריפלוקס, מערכת העיכול עצמה והיציאות. זה עובד על איזון כשיש את חוסר השקט, מסיבה שאנחנו לא יודעים אותה. זה יכול לעבוד כשיש את הטורטיקוליס, מתח כלשהו שמונע, או בעצם את התנועה החופשית לשני הצדדים, וכל מיני בעיות התפתחות, כי העבודה היא לאיזון של מערכת העצבים עצמה. הטיפ שאני רוצה היום ללמד הוא בעצם החזקה מהראש עד, הנה הבובה פה מדגימה, כמובן שעם תינוק זה קצת אחרת, מהראש עד האגן. הרבה פעמים כשתראו אותי מטפלת, אז תראו שאני מניחה את הידיים משני הצדדים, לפעמים עם היד על הבטן, לפעמים עם התינוק על הבטן, אפשר גם ככה, או אפילו על הרגליים. ומה שאני עושה זו בעצם הנחת ידיים כדי, את התינוק הזה ממש קל להפוך, כדי להרגיש את התנועה בין הראש לבין האגן, כדי לעזור למערכת העצבים להרגיש את עצמה. עכשיו, היות והתנועה הזאת מאוד מאוד עדינה, מה שחשוב שכשאתם מטפלים לכם יהיה נוח. אז לשים לב, כשאתם מחזיקים את התינוק, אם זה בשכיבה או אם הוא עליכם, מה קורה אצלכם בגוף והאם נוח אצלכם. מה קורה ליד הזאת, לזאת, לכתפיים, איך הנשימה, אם הוא בוכה על אחת כמה וכמה. אפשר לעשות את זה גם כשזה החזקה כזאת, ובעצם היד הזאת היא מחברת את הראש מפה עד לפה. רק לחשוב על החיבור בין שתי הנקודות ולתת עליו את תשומת הלב שלכם. זה עוזר לגוף של התינוק גם להרגיש. אני דיברתי קודם על נוחות, אז בואו תחשבו שבעצם זה לא רק הקו מפה לפה, זה בעצם כמו מעגל שעובר דרך גוף שלכם ומגיע אליו. עכשיו, ככל שאתם תהיו יותר נינוחים, יותר יהיה לכם קל ונוח לעצמכם, ככה ההדהוד הזה של המעגל שעובר יעבוד ויעזור לו התינוק שלכם גם להירגע. אני מציעה לכם לעשות את זה כל יום מדי פעם, זה יכול להיות קצר, חצי דקה, דקה, 2 דקות. ממש כדאי להתחיל כשהתינוק רגוע, לתרגל, לראות האם נוח ככה, או אולי בצד הזה, אולי נוח עם האחיזה הזאת, או דווקא אפילו כשעושים את אחיזת הנמר. אתם מוזמנים לבוא אליי כדי ללמוד את התרגילים האלה, או להביא את התינוק לטיפול, ובינתיים פשוט תתרגלו ותזכרו שצריך להיות לכם נוח תוך כדי, כי זה מה שהתינוק גם מרגיש. אחרי שתרגלתם כמה פעמים, כשהתינוק נינוח יהיה יותר קל גם כשהוא בוכה, אבל לא לחשוב שזה איזשהו קסם כדי להרדים, זה משהו שבא לעזור למערכת להיות מבוסתת. ולכן מספיק שתעשו את זה מדי פעם במהלך היום כדי לעזור למערכת להיות יותר מבוסתת. בהצלחה, מוזמנים לשתף אותי איך היה. אם יש עוד שאלות, אתם מוזמנים גם לבוא ולתרגל יחד איתי. להתראות.